ועם תושבי נווה דניאל היקרים. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אני רואה שרבים מהקהל לובשים חולצות חדשות, גם אני לובש חולצה חדשה, מכנסיים חדשות, סנדלים חדשות, כיפה חדשה, ואני רוצה לציין מעמד זה לברך ברכת שהחיינו, ומזמין את כולכם להצטרף אליי בכוונה לברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה. במסכת אבות פרק ה' משנה כף א', נאמר בשמו של רבי יהודה בן תמה, הוא היה אומר, בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 13 למצוות, בין 15 לתלמוד, בין 20 לרדוף, ובין 30 לכוח. גיל 30 הוא הגיל בו נמצא אדם בשיא כוחותיו הגופניים והנפשיים, הפסגה של יכולת הלימוד והחידוש, פיתוח האישיות והכושר. דוד המלך התחיל למלוך בחברון בגיל 30. יוסף הצדיק נתמנה למשנה לפרעה בגיל 30. עבודת הלווים במשכן החלה בגיל 30. גם היישוב נווה דניאל מתחדש וגדל מיום ליום בלימוד תורה, בקליטת עלייה, בבנייה ובתחומים רבים אחרים. היישוב נווה דניאל הוקם בכ"ז בתמוז תשמ"ב על הקרקע היהודית שנקנתה כדת וכדין 40 שנה קודם לכן על ידי יצחק כהן, שהפקין כאן ממש במקום הזה חווה חקלאית אשר נמכרה לקרן קיימת לישראל, אך נעזבה מאוחר יותר עד להקמתו של היישוב נווה דניאל. רב היישוב נתמנה לתפקידו 7 שנים לאחר הקמת היישוב, הוא נושא בעול זה 23 שנים. אני מתכבד להזמין את המרא דאתרא, הרב מתניה בן שחר, לשאת את דברו. שלום וברוכים הבאים, בבקשה לשבת. לכל האורחים שהגיעו לשמוח איתנו מגוש עציון, מרחוק ומקרוב, כבוד ראש המועצה החדש דודי פרל וסגנו משה סביל, לבני משפחותינו האהובים המלווים אותנו ותומכים בנו כל השנים, כל האורחים הנכבדים שהגיעו לחגוג איתנו, ואחרונים יש כאן איזה רמז, כדאי שנבין אותו. אחרונים חביבים, קהילת נווה דניאל. תודה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תודה למארגנות ולמארגנים, לכל אלה שסייעו בחגיגות ה-30. לוועדה המארגנת, למזכירות, לסניף בני עקיבא, לנוער הנפלא של נווה דניאל. לכל אלה שעזרו לנו עד היום, שימשיכו גם הלאה ויזכו לברכת שמיים בווריות גופא ונאורה מעליה. תודה לכל בעלי החלומות שבזכותם אנחנו כאן, על הקמת החזון ועל היישום והביצוע. ותודה ראשונה מגיעה לאיש שאנחנו לא פגשנו אבל אנחנו יודעים על קיומו, יצחק כהן, ספרדי ירושלמי שחלם להקים כאן חווה חקלאית, והחקלאות הזאת הצמיחה יישוב גדול וקהילה מתפתחת. לפני 77 שנים הוא קנה את ההר הטוב הזה, והנה כולנו כאן, כמה הוא היה שמח לראות אותנו כאן. למייסדי היישוב, ותיקי היישוב, אשר במסירות רבה עזבו בתים מלאים כל טוב, בדרך כלל בירושלים, והקימו כאן שני אוהלים,
עברו מבתים לשני אוהלים. לא אגיד מה היה כאן, ראיתי את האוהלים, לא גרתי בהם, בלי מים, בלי חשמל, בלי טלפון, אחר כך הגיע הגנרטור. הקימו כאן שני אוהלים, ולהם אנחנו נאמר מפרשת השבוע, מה טוב הוא אוהליך יעקב, שהפכו גם ברוך השם למשכנותיך ישראל. הם חלמו להקים כאן קהילה דתית שומרת תורה ומצוות בהר הטוב הזה. קראנו השבת בפרשה את הבקשה של משה רבינו ממלך אדום ואחר כך מסיחון מלך האמורי, בקשה שאני רוצה להציג לפניכם פירוש לא מוכר לבקשה הזאת. משה רבינו מבקש מהמלכים האלה, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל. דרך המלך נלך, רגילים להסביר, כביש ראשי, כביש רחב, כביש 6. בתרגום יונתן בן עוזיאל, פירוש שונה ומשמעותי. דרך המלך נלך, אורח מלכה דבישמיה נזין. עם ישראל אומר לעמים השכנים, אינכם צריכים לדאוג, אנחנו פועלים בדרך המלך שבשמיים, בדרך השם אנחנו פועלים, ולכן אין לכם מה לדאוג. הם דאגו והתוצאות היו בהתאם. לקהילה שלנו שהעמידה חזון ללכת בדרך המלך שבשמיים, למייסדים והוותיקים הצטרפו ישראלים ועולים חדשים ועולים ותיקים מארבע כנפות הארץ, צעירים וצעירים ברוחם, וכולם יחד תרמו ותורמים רבים בהתנדבות מעשה יום ביומו להקמת החלום הזה של דרך המלך. אנחנו זכינו לקהילה אחת מאוחדת ברצון ובדבקות בדרך השם מלכנו, באהבת התורה, באהבת עם ישראל, באהבת ארץ ישראל. לשם כך צריך לעשות והרבה, ושוב זאת התודה לכל המתנדבים והמתנדבות מאז הקמת היישוב ועד היום. היישוב עלה על הקרקע בכפזיין בתמוז, מסיבות מובנות של שלושת השבועות שאנחנו מקווים ומתפללים ומייחלים שיהפכו במהרה לשבועות של שמחה, אבל עד שזה לא מתרחש אנחנו בוחרים תאריך אחר. השנה בחרנו תאריך שלא כל הקהל יודע שהוא תאריך משמעותי, י"ב. אנחנו בדיוק במעבר בין י"ב וי"ג בתמוז. לחברינו החבדניקים זה חג של גאולה, יומיים של חג גאולה של הרבי הקודם, וזה אלה ימים שמחים וכולנו משתתפים בשמחה. קהילת נווה דניאל, קהילה יהודית עם משפחה גדולה. במשפחה יש כמה וכמה דברים שבהם נוהגים לא על פי הדין אלא הרבה מעבר, ואני רוצה לציין שתי דוגמאות. דוגמה אחת היא דוגמה של חסד, חסד בן אדם לחברו, ולחסד הזה שותפים הילדים. כבר בגנים יש קופות צדקה, הילדים משתתפים בכל מיני מבצעים של חסד. הנוער מתלונן בפניי שהוא לא מוצא מספיק פרויקטים ביישוב, הוא רוצה פרויקטים מחוץ ליישוב ואין מספיק פרויקטים. המון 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 חסד, ואנשים בעזרה הדדית גלויה וסמויה, והגברים והמשפחות, הרבה מאוד חסד בתוך הקהילה, הרבה חסד מחוץ לקהילה. תורה, במשפחה הזאת שהולכת בדרך המלך יש הרבה תורה, החל מהלימוד של הילדים בבתי הספר, עוד לפני זה בגנים, הנוער, הנשים, הגברים. השנה נפתח ביישוב בית מדרש שפועל בכל בוקר מהשעה 9. זה אחרי שיעורים בדף יומי, בהלכה יומית ועוד כהנה וכהנה. יש קבוצה של נשים שבכל בוקר פותחות את הבוקר אחרי כל ההכנות של המשפחה בשיעור בתנ"ך, ועוד כהנה וכהנה שיעורים רבים, חברותות וקבוצות שלומדות, והתורה הרבה הזאת מברכת ומתברכת עבור כולנו. אנחנו שמחים על דור חדש שקם ביישוב, בנות ובנים ממשיכים,
וזוגות צעירים נוספים שעלו, באו והצטרפו לקהילה, תרמו לקהילה ותורמים לקהילה, וכולנו צריכים לפתח ולטפח ולעודד ולחזק את המגמה הזאת של הצעירים שבאים אלינו, של הצעירים ברוחם שיבואו אלינו. מחר יגיע ליישוב דייר חדש, תושב חדש בן 75, כל משפחה והתרומה שלה. כשהיינו קהילה קטנה, הצבנו לפני הקהילה פעמים רבות משימה אחת. משימה אחת שהתגייסנו אליה כולנו, אם זה בתורה, אם זה בחסד, אם זה בהתיישבות, במצוות רבות ובמשימות לאומיות. גדלנו, אנחנו כבר לא מציבים משימה אחת. המציאות היום בקהילה שאנשים רבים זוכים להקים משימות. לזו יש מדרשה והיא מביאה קבוצה לאירוח, לזה יש שותפות בפרויקט נתיב, זה מביא ארגון חסד כזה, וקבוצת נוער שותפה לארגון של קייטנה אחרת, והקהילה מתבקשת לסייע בכל הפרויקטים. ועוד עזרה אחת חשובה של הקהילה לקראת סיום דבריי, במציאת עבודה לחברים שבאופן זמני אין להם עבודה, ולחברים מסביב. אני רוצה לסיים בשני דברים. הגמרא בברכות ט"ז מביאה תפילה של רבי אלעזר, שהוא היה אומר אותה כל פעם בסיום תפילתו, ורבי אלעזר היה מסיים את תפילתו בבקשה מהקדוש ברוך הוא: יהי רצון מלפניך השם אלוקינו שתשכן בפורנו, כלומר בחלקנו, אהבה ואחווה ושלום ורעות. הוא ממשיך בעוד כמה בקשות. אנחנו מבקשים קודם כל את הבקשה הזאת בקהילה שלנו. אני רוצה לסיים בברכה לכל אחד ואחת: ימלא השם כל משאלות לבכם לטובה ולברכה ושמחה, עוד כהנה וכהנה שמחות ביישוב ובכל עם ישראל, אמן. תודה רבה לרב מתניה. 997 מטר מעל פני הים, בפסגת ההר הגבוה ביותר של גוש עציון, עם נוף פנורמי מרהיב של 360 מעלות, מגוש קטיף החרבה, אשדוד, תל אביב, ירושלים, הרי מואב, אשר ניתן לראות אותם רק בימים מועטים של חסד, כאשר אין ערפל, שאר ימות השנה בקושי אפשר לראות את השכן ממולו. אני מתכבד להזמין את ראש המועצה מר דודי פרל, שכנינו מאלון שבות, לשאת את דבריו. ערב טוב, ברוכים הבאים לכל התושבים ולכל האורחים. ברשות מר הדיאטרה הרב מתניה, יושב ראש הוועד, שוקי, חברי ועד, מנכ"לית היישוב, מח"ט החטיבה, יניב, תושבים, ילדים יקרים, יש מקומות בעולם אשר נתייחדו בנופים ייחודיים, יש מקומות בעולם שנתייחדו במזג אוויר נעים במיוחד, יש מקומות אשר מקפלים בתוכם פרקי היסטוריה של עמים, יש מקומות שנתייחדו באנשים, ולנו יש הכל כאן בארץ מולדתנו, נופים מרהיבים מדן ועד אילת, מזג אוויר נוח ונעים, אוכלוסייה מגוונת, קיבוץ גלויות ממש, ובעיקר כל מקום וכל פינה מקפלת בתוכה חלק מהפאזל הנקרא מורשת העם היהודי. וכאן עוד יותר מכל מקום אחר, על אם הדרך, דרך האבות, בפסגת הרי עציון, כרמים עמוסי ענבים, אוויר פסגות ונוף עוצר נשימה, במקום בו הלכו אבותינו, במקום בו ראה דוד המלך את דרי הצאן המשפחתי, בדרך בעלו עולי הרגל לראות פני השם, כאן במקום הזה, לפני קרוב ל-80 שנה, קם יהודי ועשה מעשה ציוני. יצחק כהן גאל את אדמות המקום הזה מתושבי הכפר אל חדר. האדמה הזו מסתבר היא חלק ממפעל ציוני ענק,
אשר האיש הזה תרם את תרומתו למפעל ההתיישבות, תרומה שלא תסולא בפז. יהודי חייט במקצועו שהקים את מסחר בירושלים, אך ברווחה רכש את אדמות שכונת רחביה, את אדמות בית הערבה, מפעלי ים המלח, וכן גם את אדמות נווה דניאל. קרוב לעשור לאחר מכן רכשה קק"ל את הקרקע מאדון כהן והקימה כאן חווה חקלאית אשר ננטשה לאחר מכן. מימי המאבק על גוש עציון שקדמו להקמת המדינה, בסמוך למקום זה הותקפה שיירת נבי דניאל. בשובה מגוש עציון לירושלים, כאשר תוצאות הקרב קשות ביותר והקורבן קשה מנשוא, אי אפשר לחגוג 30 שנה להקמת היישוב מבלי לציין את הקמת היישוב הזה. ללא, לא הייתה מתאפשרת הקמת היישוב ללא מרכון, ובעיקר ללא גיבורי ישראל שחרפו נפשם ערב הקמת המדינה כאן בסמוך למקום הזה. וכי האדמה שאנו ניצבים עליה רוויה בדמם של גיבורי שיירות ההספקה וההגנה על הגוש. בשעות אלה אנו נפרדים מלוחם חירות ישראל, מפקד דגול ומנהיג מסור, ראש ממשלת ישראל השביעי מר יצחק שמיר, אשר טבע בלשונו את הביטוי תגובה ציונית הולמת. כידוע ייחס מר שמיר ביטוי זה למעשה של הקמת יישוב בארץ ישראל כתגובה על מעשי טרור והרג. אין ספק כי היישוב נווה דניאל אשר יושב על אדמות אשר נרכשו בדמים תרתי משמע, פעם אחת לפני כ-80 שנה ופעם שנייה בדמי הלוחמים על הגנת גוש עציון, היא התגשמות מטבע לשון זו, והיא הוכחה כי האחזות מתוך נחישות ואמונה מבטיחה פריחה ושגשוג. מאורות הדמים הללו חרוטים בזיכרוננו לא במעט בזכות גיבורים כמו מפקד השיירה זרובבל הורוביץ בעל עיטור הגבורה שהקריב את חייו כאשר פוצץ עצמו בתוך המשוריין על מנת שלא ליפול בידי האויב. מתוך אירועי הקרב ההוא אנו לומדים מהו סדר העדיפויות של מדינה, של עם יהודי, של מוסר יהודי. בעמל רב, בכסף ובדמים, הצליחה הנהגת היישוב לרכוש משוריינים ונשק להגנת הגוש וירושלים. והרכב הללו היה עורק החיים של היישוב כולו. אבל גולדה מאיר, אז ראש המחלקה המדינית, קיבלה החלטה, וכך אמרה, העם היהודי מוותר על כלי הרכב ומפקיר אותם לידי הבריטים כדי למנוע הפקרת דמם של לוחמים יהודים. וכך ניצלו חייהם של כ-180 לוחמים אשר דיממו פצועים, צמאים ורעבים כאן במורדות ההר הזה. וזאת מוריי ורבותיי המורשת שספוגה באדמה הזו לצד דמם של הלוחמים. ההיסטוריה של עם ישראל זועקת מכל אבן, מכל רגב עפר ומכל שביל ודרך, וממנה אנו יונקים את הזכות ואת הכוח לשוב ולאחד ולהתנחל בהר הזה. ההר הזה ידע ימים ארוכים של שיממון. דורות של יהודים לא פקדו אותו עד אשר לפני 30 שנה בדיוק עם ישראל קם לבוקר שבו נולדו עשרות יישובים חדשים. הקמת היישובים השהביאו לרצף התיישבותי באזורים שונים ובמיוחד בגוש עציון, רצף התיישבותי משמעותי עד ירושלים. בחודש תמוז התקבלה החלטה את קרבניתי ההתיישבות, ובאותו בוקר יעלו קבוצות מנקודות שונות, נקודות אסטרטגיות יהודה ושומרון, יאחזו בקרקע בדרכים שונות, ישתדלו להישאר בשטח על אף התנגדות הממשלה. וכך קרה גם כאן, נאחזו מספר משפחות בשיפוליו המזרחיים של ההר, מספר אוהלים אשר נותרו בערוב היום היוו את ראשית היישוב נווה דניאל. וכאן המקום להזכיר את אותן משפחות, משפחות המייסדים, שכבכל התחלה התיישבו בתנאים קשים, באוהלים מעופפים ברוחות, ובזכותם אותו גרעין נחוש, תודה לאל, היום היישוב נווה דניאל משגשג, פורח, מהווה אבן שואבת למשפחות רבות המתלקטות לכאן מרחבי הארץ, מרחבי העולם. נווה דניאל נודע בשמו הטוב לא רק בגלל התנאים הפיזיים, אלא אף יותר ובעיקר בגלל הרכב האנושי, הארת הפנים, יחסי השכנות המיוחדים, לא רק בגובו הפיזי אלא בגבות הרוח. תושבי נווה דניאל היקרים, ביום חגכם אני מבקש לברך אתכם שהנווה אשר זכיתם להקים
ולחיות בו, ימשיך להוות בית חם המפיץ אורו וחומו החוצה. מי ייתן ותשפיע מרוחכם הטובה על כל מרחבי הגוש ועל כל ההתיישבות כולה. תדעו לשמור על המקום ועל יושביו, תזכו לגדל דורות של ילדים יהודים, ציונים, שורשים, בני תורה, בנים ובנות נאמנים לתורה ולארץ, ממשיכי דרך, חדורי מורשת ואמיצי רוח, כי מייסדי היישוב כן צאצאיו, ויקוים בכם ובנו הכתוב, וישבתם לבטח בארצכם. תודה רבה. תודה רבה לדודי פרל, ראש המועצה. כפי שדודי הזכיר, שמו של היישוב מנציח את שיירת נבי דניאל, אחרונת השיירות לגוש עציון הנצור, שנסעה ביום י"א באדר תש"ח, ואשר נתקלה בחסימה ערבית ליד קבר השייח נבי דניאל. בקרב שהתפתח במקום נהרגו 14 לוחמים ועשרות נפצעו. הקמת היישוב ועלייה לקרקע הייתה יום אחרי רצח אבי קור, השם ייקום דמו, בבית לחם על ידי מחבלים. אני מזמין את ידידינו, מייסד היישוב, האיש שבלעדיו לא היינו פה, רשום לי פה מר מנחם פריד, אנחנו גוררים אותו כמנחם. מנחם, בוא. ערב טוב. לא כקודמיי, אני אקצר. ברשות כל המכובדים כאן, לא אמנה אותם כי אני לא יודע בדיוק מי הגיע ומי לא, אבל בייחוד כבוד כל תושבי היישוב, כ-450 משפחות היום. המשנה במסכת אבות אומרת שבין 30 לקוח, ומניין שבין 30 לקוח, אומרים הפרשנים שכן מצינו בעבודת הלוויים שהחלו בעבודת המשכן ביותם בני למד, שנאמר מבין 30 שנה ומעלה כל הבא לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע באוהל מועד. זה אומר ש-30 השנים הראשונות אנחנו מתחנכים לעבוד, ולזה נתחנכנו במשך 30 שנה הראשונות של היישוב. אנחנו כרגע יוצאים משנות ה-30 לשנות ה-40, שעליהם המשנה אומרת בין 40 לבינה. אנחנו צריכים לנצל את הכוחות שצברנו עד היום ונצבור עד שנת ה-40 כדי לנצל את השכל ואת הרגש כדי לקדם את ענייננו הקהילתיים פה בהשפעתם על תושבי גוש עציון ועל תושבי המדינה בכלל. כאן המקום להודות דבר ראשון למשפחה שלנו, בייחוד לאשתי ולילדיי, שעזרו לי להגשים את החלום, והם הגשימו יותר ממני, ולי תודתם הרבה. לשאר בני היישוב שעוזרים להגשים גם את החלומות וגם את החזונות שלנו, ואם ירצה השם שנזכה להשכיל לנצל את הכוחות שהגענו אליהם לבינה שאותה נשכיל לתת הלאה לכל עם ישראל, שנעלה ונצליח. תודה למנחם. כמו בכל אירוע בסדר גודל כזה, אי אפשר להתעלם מהדור הצעיר, מאוד צעיר. אני מזמין את ילדי גן אתי לבמה.